לא אשכח אחר כך, קודם כל אני רוצה להתחיל בתודות. אז גם תודה לכל התלמידים שעזרו בארגון. תודה ליורם מאוזר, אבא של דן, שארגן, כן, שתרם, שאימן את כל האירוע. זהו, אני אתחיל ככה, אני אתחיל, נלמד ביחד ככה איזה תורה, אבל אני לפני כן רוצה להקדים איזו הקדמה קטנה. חלק מהתלמידים פה יודעים שדן ואני חברים מאוד טובים, מאוד מהישיבה, ויש לנו, היו לנו שני סוגי קשרים. היה לנו קשר מעל השולחן והיה לנו קשר מתחת לשולחן. זה לא המצאה שלי, זה המצאה שלך, באחד האירועים שלנו, בחיצות של אחד הילדים, שדן ואני היינו ביחד באותו חדר, בישיבה, וזכינו להיות, ככה השגנו פרוטקציה, היינו שניים לבד בחדר, שלאף אחד לא היה מחשבה כזאת, וישנו, הייתה לנו מיטה ליד מיטה, ובינינו היה שולחן, וכל השיחות האלה שיוני תיאר על הפנים בפנים, עשינו מתחת לשולחן, כשהיינו באים לישון, וככה מתחת לשולחן היינו מדברים אחד עם השני. שם היו קוראים הדברים האמיתיים, באמת. אבל היה לנו גם קשר מעל השולחן, היה לנו חברותה. למדנו ביחד, זוכר מה? זוכר? לא זוכר? מהר"ל. למדנו מהר"ל ביחד, והחברותה עבדה כך. חלק סיפרתי את זה. היינו קוראים פסקה ביחד, ואז היו איזה רבע שעה, 20 דקות של שתיקה, שזה כדאי להתנסות בזה. היום בעידן הפלאפונים זה נשמע קצת מופרך, אבל תנסו את זה. חשבנו, כל אחד חשב, ככה ספר לפנינו, קראנו את הפסקה, כל אחד חשב, ואז כל אחד נתן מסה. מרדה נתן את המסה שלו על הבנת הפסקה, ואני נתתי את המסה שלי על הבנת הפסקה, ואז באופן קבוע, דן, אני הייתי אומר לדן, מה שאתה אומר זה ממש מדהים, אבל איפה זה כתוב פה? ודן באופן קבוע היה אומר לי, מה שאתה אומר זה ממש מדהים, מה שאתה אומר זה ממש כתוב פה, אבל מה זה אומר? זה היה קבוע. ותמיד ככה הייתה נגמרת החברותא שלנו, מה שאתה אומר זה ממש מדהים על מה שכתוב, מה שאתה אומר זה מה שכתוב, אבל מה זה אומר? מה מדהים בזה, כן? נגיד ככה. אז חשבתי שזו הזדמנות עכשיו, פעם אחת ולתמיד, שיש קהל להכריע בשאלה הזאת. אני אתן את הפרשנות שלך לתורה א', את הפרשנות שלי, ואני אתן להם להכריע. בסדר? אם זה כתוב או מדהים. אבל, לא, זה לא מה שאני באמת הולך לעשות. אבל אני באמת הולך לדבר על תורה א', שגם דן, הרב דן, כתב עליה בספר. ואני רוצה לדבר גם על מציאת חן אצל רבי נחמן בתורה הזאת ובכלל. אז יש לפניכם את הדף, בואו נקרא קטעים נבחרים מתוך התורה הזאת, התורה ארוכה, אבל כמה קטעים מייצגים שאיתם ניכנס לתוך העניין שלכם. אשרי, יש לכם את הדפים? כולם? אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת השם. דע, כי על ידי התורה מתקבלים כל התפילות וכל הבקשות שאנו מבקשים ומתפללים, ואכן והחשיבות של ישראל נתעלה ונתרומם בפני כל מי שצריכים, הן ברוחני, הן בגשמי. עכשיו בבנותינו הרבים חן וחשיבות האמיתי של ישראל נפל. אולי זה היה בגלות נכון, שאלה אם עכשיו זה גם נכון. כי עכשיו עיקר החשיבות והחן הוא אצלם, אבל ידי התורה נתעלה חן וחשיבות של ישראל, כי התורה נקראת הילד האבים ויעלת חן, שמעלה חן על לומדיה. ‫בידי זה נתקבלים כל התפילות והבקשות. ‫ועוד שתי פסקאות. ‫איש הישראלי צריך תמיד ‫להסתכל בשכל של כל דבר, ‫ולקשר עצמו אל החוכמה ‫והשכל שיש בכל דבר, ‫כדי שיעיר לו השכל שיש בכל דבר ‫להתקרב להשם יתברך על ידי אותו הדבר. ‫כי השכל הוא אור גדול ‫ומאיר בכל דרכיו, ‫כמו שכתוב, חוכמת אדם תאיר פניו. ‫קצת דילגתי, וזה בחינת חטא. לשון חיות, כי החוכמה והשכל הוא החיות של כל דבר, כמו שכתוב, החוכמה בחיי, את בעליה. החוכמה זה האות חטא של החן. אך מחמת שאור השכל גדול מאוד, אי אפשר לזכות אליו כי אם על ידי בחינת נון, שהוא בחינת מלכות, כמו שכתוב, לפני שמש אינון שמו, פרש רש"י לשון מלכות, אינון שון מלכות. וזה בחינת לבנה, כי הלבנה אין לה אור מעצמה, כי היא מה שמקבלת מהשמש.
וזהו בחינת מלכות, דלית לה מגרמה כלום, ספירת המלכות, אלא מה שמקבלת מן החטא, שהיא בחינת חוכמה, בחינת שמש כנל, ונעשה אור הלבנה כאור החמה. כלומר, בואו נגיד כמה ככה עקרונות יסודיים בתורה הזאת. א', הוא אומר, כדי שיתקבלו התפילות, אומר רבי נחמן, צריך חן. זה לכאורה ברור ופשוט, נכון? זאת אומרת, לא רק התפילות, גם כדי שהפקיד בבנק ישתכנע, גם כדי שהשוטר שיוצר אותך על דוח, זה ניסיון חן לא עוזר גם הרבה פעמים, אבל אפשר לנסות. אבל ברור שהבקשה מתקבלת כשהיא נאמרת בחן, כן? שיעור, מעבירים שיעור. זאת אומרת, אם יש בשיעור הזה חן, אם אני אצליח שיהיה בו חן, יש יותר סיכוי שהוא יתווה בלבבכם, לשון תו, כן, עוד מעט נראה את זה. אז זה פשוט אומר רבי נחמן. אבל כאן אומר רבי נחמן, איך מגיעים אל החן הזה? אז הוא מדבר בהתחלה על התורה, שעל זה לא נדבר עכשיו, אבל אז הוא אומר, האיש הישראלי צריך להסתכל בשכל של כל דבר. זה מה שצריך לעשות קודם כל כדי להתחיל לבנות את החן. להסתכל בשכל של כל דבר. לי זה לא נשמע רבי נחמן, לי זה נשמע רמב"ם. נכון? זאת אומרת, האיש הישראלי צריך להסתכל בשכל של כל דבר. זה מאוד לא רבי נחמן, היא לכאורה. כן? זאת אומרת, כאילו מה... זה יותר מתאים אם נסתכל לרגע על הרמב"ם, כן, תסתכלו על הרמב"ם, בפסקה 2 ובפסקה 3. הרמב״ם בפסקה 2 אומר, האל הנכבד והנורא הזה מצווה לבבו ולהיראה אותו, שנאמר ואהבת את השם אלוקיך, ונאמר השם אלוקיך תיראה. ואך היא הדרך לאהבתו ויראתו, בשעה שיתבונן האדם במעשיו ובוריו הנפלאים הגדולים, ויראה מהן חוכמתו שאין לה ערך ולא קץ. מיד הוא אוהב ומשבח ומפאר ומתהווה תאווה גדולה, לידע השם הגדול. כמו שאמר דוד, שמה נפשי לאלוקים ואין חד. כשמחשב את דברים האלו עצמם, מיד הוא נרתע לאחורה ויפחד. ויודע שהוא מריאה קטנה שפילה, אפלה עומדת בדעת קלה, מיותה לפני תמיים דעות. כמו שאמר דוד, כי ירא שמך מעשה אצבעותיך, מהאנוש כי תזכורנו. ולפי הדברים האלו אני מבאר כללים גדולים ממעשה ריבון העולמים, כדי שיהיו פתח למבין לאהוב את השם, כמו שאמרו חכמים, בעניין האהבה שמתוך כך אתה מכיר את מי שאמר והיה העולם. הדברים האלה שהרמב״ם אומר בהלכות יסודי תורה, הם מעין הקדמה, לתיאורים הרחבים שאחר כך הוא הולך לתאר של מעשה מרכבה ומעשה בראשית, שאצל הרמב"ם מעשה מרכבה ומעשה בראשית, כן? זה פיזיקה וביולוגיה ואסטרונומיה, כן? ובעצם יש פה התבוננות, זה להסתכל בשכל של כל דבר. על ידי זה אתה יודע את השם, לכאורה זה מה שאומר רבי נחמן, על ידי שמסתכל בשכל של כל דבר יאיר לו בכל דבר, להתקרב לשם יתברך על ידי אותו הדבר. אגב, הראה לי, איפה הוא פה? עמיתי פה? עמיתי לא פה, פה עמיתי, זה הזמן להודות לעמיתי שאתמול בערב הייתי צריך להכין את השיעור הזה להיום בסדר ערב וקראתי לעמיתי שישב איתי ביחד והכנו את זה ביחד אז עמיתי הביא לי את מה שלמדתם בדיוק עם הרב חיים ברמב״ם שמדבר ממש על מציאת חן, כן? בהקשר הזה ועל הדברים שהייתה לי מהתיוני שהרמב״ם אומר במקור 3 דע כי אדון החכמים משה רבנו עליו השלום, שזה כבר הגדרה מעניינת, נכון? אדון החכמים, לא אדון הנביאים, אלא אדון החכמים, ביקש שתי בקשות, ובאתה הוא התשובה על שתי הבקשות. בקשה אחת היא בקשו ממנו יתברך, שיודיעהו עצמו ואמיתותו. והבקשה השנית, והיא אשר ביקש תחילה, בסדר, כאילו הרמב״ם הפך את זה, שיודיעהו תאריו. משה, ככה מפענח הרמב״ם את הבקשה של משה, כן, הודיעני נא את דרכיך והראיני את כבודיך, כבקשת עצמותו מצד אחד ובקשת תאריו מצד שני. ושבו יתברך על שתי השאלות, ושיעד לו בהודיעו אותו תאריו כולם, ושהם פעולותיו. והודיעו כי עצמו לא יושג לפי מה שהוא. אמנם בוקשו ידיעת, או בקשו ידיעת תאריו, הוא אומרו, הודיעני נא את דרכיך ודעך וגומר. ואומרו למען נמצא, רגע לפני ואומרו למען נמצא חן בעיניך, זאת אומרת, מה אומר הרמב״ם? הרמב״ם אומר, משה מבקש מריבונו של עולם שילמד אותו, יגלה לו את עצמותו, וזה אי אפשר, הקדוש ברוך הוא מסרב, אבל הבקשה השנייה שילמד אותו את תאריו דרך פעולותיו בעולם, דרך המציאות, זה משה מבקש, וזה הקדוש ברוך הוא נעתר לבקשה הזאת. והוא מפרש, יוני, את למען נמצא חן בעיניך, מורה על שמי שידע האלוה
הוא אשר ימצא חן בעיניו. לא מי שיצום ויתפלל לבד, אבל כל מי שידעהו הוא הנרצה, המקורב, ומי שסוכלו, כן, מלשון שחל, כן, שזה הפוך מי היודע אותו, הוא הנקצף בו המרוחק. זאת אומרת, הרמב״ם אומר דבר מדהים. הרמב״ם אומר, משה מבקש את ידיעת השם דרך תארה ופעולותיו, וזה מציאת חן. מציאת חן זה לדעת. לדעת את השם. מציאת חן זה לדעת את השכל שבכל דבר. זה המשמעות של הרמב״ם, וזה מה שרבי נחמן אומר, ולכאורה זה נפלא שגילינו שאין סתירה בין הרמב״ם לבין רבי נחמן, לדעתי זה רגע שראוי לסיים בו. אלא מה? כן, בטח, ברור. אם אפרת עליוני, אני לא תכה להפריע לי. הערה אחת שראוי לדון בו, ואנחנו נעשה את זה עכשיו, זה על הרמב״ם, שאתה יודע, אני מאוד מאוד אוהב אותו, איך יכול להיות בכלל, בקושייה עצומה, שמשה יבקש משהו שאי אפשר. שהוא מבקש את דרכיו של הקדוש ברוך הוא אפשר. אבל איך זה שהוא יבקש את המלכותו של הקדוש ברוך הוא? ומשה הוא הראשון לדעת, אולי היחיד לדעת במין האנושי שאי אפשר. זאת שאלה מאוד מעניינת. אני חושב שזה כדי ללמד אותנו, זה בלתי אפשרי, לא בגלל ש... אבל הדבר שיש לי לשאול אותך, ואני לא יודע מספיק טוב, הביטוי איש הישראלי, הוא שגור אצל רבי נחמן, או מופיע פה והוא יוצא דופן? אני חושב שהוא מופיע, נכון? לא? שגוף הוא בדרך כלל לפי דעתי מבטא את הצד של היהודי המתגבר. היהודי המתגבר. שורי מלוקים ואנשים, כמו יעקב אבינו, כמו הכפילות של יעקב. כי במקום שיש לנו שם איש הישראלי ואיש ה... כן, זה לא... כן, אבל מעניין. אני לא, זו שאלה טובה, אני הולך איתך. זה כאילו נהדר איש הישראלי. כן, שווה לבדוק את זה, זה קל מאוד לבדוק את זה. בכל מקרה, ממילא הרמב״ם מציע פה את הדרך למציאת חן. הדרך למציאת חן זה לדעת את העולם, להסתכל בפיזיקה של העולם, במתמטיקה, על ידי זה אתה אוהב את השם והשם אוהב אותך. זה הרמב״ם. אלטרנטיבה קיצונית כותבית הפוכה, רק כדי לסבר את האוזן, הבאתי במקור 4 בשם הבשט. בשבשת על התורה, פרשת עקב בשם ליקוטים יקרים, זה מופיע שם. אומר, יכול אדם שהוא דבוק בבורק הראוי להשתדל בכל דבר שהוא רואה, שיהיה נראה שמסתכל על אותו דבר, והוא אינו מסתכל רק על הבורא יתברך. העיקר שאלך תמיד בשמחה, ובפרט בעת הדבקות, ולא שמחה אי אפשר להיות דבוק בו יתברך. ואת מה אומר, למה אני מציב את זה כאלטרנטיבה כותבית לרמב״ם לחלוטין? כי הרמב״ם אומר, איך אני אמצא את השם דרך דרך, אני יודע מה, הכיסא הזה, שאני אתבונן בתבונה שהחומר עשוי, שהחומר שמרכיב את הכיסא הזה עשוי, ואיך הוא נוצר, והמולקולות, והשילוב של הפלסטיק עם הבד וכו', ומי יכול לברוא דבר כזה, השם יתברך. כלומר, ההתבוננות בחוכמה, בשכל שלה, של הדבר, במבנה שלו, בפיזיקה שלו, בחוקים שלו, מביאה לגילוי השם. וכנ"ל אחר כך כשאני רואה נמלה, ואני מבין את הפלא הזה של המכניקה הזאת של הנמלה, ושל השמש, כל דבר, כשאני מתבונן בחוכמה שלו, דרך זה אני מבין את מי שברא אותו. הבעל שם טוב אומר פה משהו אחר, לא, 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 לא. כל דבר אתה רואה אותו דבר. אין הבדל בין הכיסא, יכול, כל דבר שאדם מסתכל עליו, כשאני מסתכל על דן, אני מסתכל על הכיסא, אני רואה אותו דבר, נכון? שנים רציתי להגיד את זה כבר. כן? זאת אומרת, זה להסתכל, זה להסתכל על אותו דבר, כי אתה לא רואה את הלבוש. אתה רואה את החיות האלוקית הפנימית. ולכן הלבוש אדרבה הוא רק מסתיר, הוא רק מסיח את הדעת. ואתה צריך להסתכל אל הפנים של הדבר, אל המהות של הדבר, המהות הפנימית, ולכן אין הבדל בין כיסא לבין. כשאני רואה רק את הקדוש, איפה ההבדל בא לידי ביטוי? ההבדל בא לידי ביטוי בלבושים. הוא לא בא לידי ביטוי בבחינה האלוקית הכי פנימית שקיימת בכל דבר, שהיא בחינה אינסופית. עכשיו, איפה רבי נחמן ממוקם? זה הנחתי עכשיו איזה מצע של שני קצוות, כן? זאת אומרת, הבעל שם טוב מצד אחד, הרמב״ם מצד שני, האופן שבו מוצאים את הקדוש ברוך הוא בעולם, ואולי גם מוצאים חן, ואיפה רבי נחמן ממוקם כשהוא אומר שהאיש הישראלי צריך להסתכל בשכל של כל דבר. ברור שבטרמינולוגיה, לכאורה, הוא ממוקם בצד של הרמב״ם, נכון? אני, השיעור הראשון ששמעתי בליקוטי מוהר"ן בחיי, לפני 27 שנה,
זה היה בישיבת הר עציון, מה שזה נשמע מפתיע, באחד ממקלטי הישיבה על ידי הרב אומן, זצ"ל. הגנבנו אותו שאף אחד לא יראה, וככה אמרנו, אחד המקלטים, והוא לימד אותנו, זה היה השיעור הראשון, הוא לימד אותנו את התורה הזאת, תורה א', והרב אומן אמר שרבי נחמן פה קורץ לרמב״ם, או על הרמב״ם. ואת הוא משתמש בטרמינולוגיה של הרמב״ם, ותכף נראה שנתבונן, הוא נוקט עמדה בשטיאנית לחלוטין, כן? אבל הוא בכוונה משתמש בטרמינולוגיה של הרמב״ם, כאילו, לצחוק עליו. עכשיו, אני מודה על האמת, זה היה לפני 27 שנה, אני לא יודע האם גם הרב פרומן אמר את זה בצחוק, או שהוא אמר את זה ברצינות, אבל זה זכור לי, מקדמה דנה ככה על הפתיחה הזו. אבל אני חושב שההמשך, קודם כל שימו לב לשפה של רבי נחמן כשהוא מדבר על השכל הזה. השכל הזה זה אור גדול מאוד, זה חיות, זה השמש, וזה משהו שאי אפשר לקבל אותו בשכל האנושי, לקבל את הדבר הזה. וכיוון שאי אפשר לקבל אותו, מה מציע רבי נחמן לעשות? החטא הזה, החטא לא במובן של עבירה, אלא החטא, במובן של העוד חטא שמייצגת את החוכמה, את השכל של כל דבר, שיש בכל דבר, איך אפשר לקלוט אותו? כיוון שהוא כל כך גדול ואני לא יכול לעמוד מולו. מה אני צריך לעשות? אומר רבי נחמן נון. ומה זה נון? מלכות. ומה זה מלכות? ליטלי מגרמי כלום. זו עמדה פסיבית, מתבטלת, לא אקטיבית, לא חוקרת, לא בוחנת, לא מבקשת לדעת, אלא עמדה שהיא מעצמה אין לה כלום והיא כולה הופכת להיות כלי קיבול. זה הרעיון של ספירת מלכות. שצריך לומר שכשמדברים בשפה של השכל של הרמב״ם, ההצעה הזאת היא בוודאי לא מתאימה. זאת אומרת, איך אני, אם אני רוצה עכשיו להבין את את המבנה הפיזיקלי, הכימיקלי של הכיסא, מה תורמת להבנה הזאת עמדה של התבטלות, של נסיגה אחורנית, כן? זאת אומרת, איך הדבר הזה יכול לתרום? אני חושב שזה ברור שרבי נחמן מדבר על משהו אחר, שהוא מדבר על השכל הזה. ואני רוצה לסבר את האוזן דרך, ועל פה לספר לכם סיפור של רבי נחמן, סיפור מפורסם שלדעתי מאוד מאוד מחדד את שתי העמדות האלה, את העמדה של ההתבוננות של הרמב״ם על השכל של כל דבר, והעמדה של ההתבוננות של רבי נחמן. וזה דרך מעשה מפורסם בעמים ואצל רבי נחמן, מעשה בשני ציירים, שהסיפור מסופר בו שהמלך ביקש משני ציירים לצייר בארמונו את הפלטין. מה עשה הצייר הראשון? חקר ולמד את מלאכת הציור, ועיין והתבונן, ונפגש עם המומחים הכי גדולים לציור, ולמד ציור, אני לא אתחיל להגיד כי אני לא יודע בזה כלום, אבל כל מיני כאלה, והתחיל לצייר וצייר וצייר וצייר, והשני התבטל. התבטל במובן הפשוט, לא במובן החסידי, כן? לא בקטע טוב, כמו שהחבר אומרים, התבטל. התבטל. והנה הגיע העת, והמלך בא לראות, והצייר הראשון השלים את ציורו, והצייר השני, הבטלן, לא ידע מה לעשות, ועשה מראה. כיסה במסך. הגיע המלך, הוריד את הווילון מהציור של הצייר הראשון, הסתכל, אמר, ליאונרדו דה וינצ'י, מדהים, נפלא, פילי פלאי. והוריד את הציור, את המסך מהשני, מהצייר השני, מסתכל וראה שהציור של הראשון משתקף במראתו של הצייר השני. עכשיו כאן מתפצלים הסיפורים. הגרסה החינוכית העממית אומרת שראה המלך את הדבר, מה עשה? לקח סק, שם בצידו של הצייר, הסק השתקף אצל בעל המראה, ואמר לו זה שכרך וזה שכרך. זה סיפור יפה שאפשר לספר אותו לילדים לפני השינה, סיפור חינוכי. כידוע רבי נחמן לא אוהב סיפורים חינוכיים, ולכן הוא משנה את הסוף. ומה אומר רבי נחמן בסיפור בסוף? אומר רבי נחמן כך, מה ראה המלך? ראה שהציור של הראשון השתקף אצל השני, אבל לא רק הציור, ראה שגם כל הפסלים שבארמון, אף הם השתקפו בציורו במראתו. ולא רק זה, אלא גם כל הפסלים שעתיד המלך להכניס לתוך הארמון, גם הם השתקפו, והוטב הדבר בעיני המלך. אומרת, הבטלנות משתלמת, או הביטול משתלם. זה המסר של הסיפור של רבי נחמן. עכשיו, מה אומר בעצם רבי נחמן בפרספקטיבה של הרבה שנים אחרי הרמב״ם? סליחה מרון, אני יודע שזה אולי ירגיז אותך, אבל זה ערב לרבי נחמן. אתה רוצה, נעשה ערב לרמב״ם.
אבל מה אומר רבי נחמן בפרספקטיבה של כנראה מאות בשנים אחרי הרמב״ם? אומר הרמב״ם, האם אתה באמת חושב שאתה יכול להסתכל במשקפיים של שכל, של ידיעה, בשכל של כל דבר? הלא תמונת המבט שלך היא נקודתית, היא זמנית, היא משקפת את הידע ההיסטורי, המדעי, האנושי, של שנת, מתי היה הרמב״ם בדיוק, המאה העשירית, 11, שם משהו כזה? 1135 עד 1206. רואי? ורבי נחמן, מתי נולד ונפטר? נו? 1772, נפטר ב-1811. רואי? זה הרבי שלך, זה הרבי שלי. נפטר בגיל 39. בקיצור, 8.5, לא אפשר להגיד. בקיצור, אז מה, אז אומר רבי נחמן, אתה באמת חושב הרמב״ם שאתה יכול, הרי המלך עתיד עוד להכניס פסלים לארמון, שלא נמצאים שם עכשיו. ומה יהיה אז לציור שלך? הציור שלך יהפוך להיות פסה. אני מציע דרך אחרת להתבונן על העולם. בפליאה, בתמיהה, בהתבטלות, בהקשבה. אני חושב שזאת מילה שנכנסת פה. אצל רבי נחמן, המלכות, תכונת הנון, היא הקשבה. אני מקשיב למציאות. אני נאתר לה כמות שהיא. אני לא מנסה לתת לה הסברים נוספים. זה הרגע להיזכר בדבר נפלא שדן כותב בספר, נקריא לכם, על התורה הזאת. תקשיבו איזה יופי. כותב כך, יוני, תקשיב, אתה תאהב את זה. כי איש הישראלי, זה אומר רבי נחמן, צריך תמיד להסתכל בשכל, בשכל של כל דבר, ולקשר עצמו אל החוכמה והשכל שיש בכל דבר, כדי שיעיר לו השכל שיש בכל דבר, להתקרב להשם יתברך על ידי אותו הדבר. נו? דבר. יפה. אתה קראת את זה, לא? מה אומר דן, שבסוף רואים שהוא חבר של יוני והוא השפעה קשות ממנו, אומר, יש פה מילה מנחה. רחמנא ליצלן, רבי נחמן. יש פה מילה מנחה. והמילה מנחה, כמו שאומר יוני, זה דבר. ומסביר דן, מדבריו ניכר שרבי נחמן חוזר על אותו ביטוי כמה פעמים וכמעט מתעקש שנחזור אל הדבר עצמו בכל מצב, בכל מחיר ובכל דבר, עד כדי התקשרות עם הדבר עצמו, שדווקא משם נוציא את החוכמה. רבי נחמן מצביע על החוכמה והשכל בכינוי הסתמי דבר, כדי להדגיש את נוכחותם גם במה שנראה סתמי. אם רק נתקשר אליו, נשהה בו ונעמיק במצוי בו עצמו, ומכאן הגדרתה של החוכמה וההדרכה כיצד להגיע אליה. יש לחזור אל הדבר עצמו על מנת למצוא את המסר האלוקי הגנוז בתוכו. מסר זה הוא החוכמה והשכל התמונים בכל דבר. ואז דן, בגלל הרקע, אני מכיר את הרקע הזה הפילוסופי שלו, מדבר על רוזנצוויג, אבל לפני רוזנצוויג, על טליאולוגיה. זאת אומרת שיש פה בעיה לכאורה לפענח דבר מתוך דבר עצמו. זה טעות, בתפיסה הפילוסופית זה טעות. אתה יכול לפענח דבר רק מתוך הקונטקסט של שאר הדברים. והנה רבי נחמן אומר לא, רק הדבר, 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 מתוך עצמו. למה? כי הפענוח של הדבר מתוך עצמו מביא אותך, אומר דן, אל העין שלו. אל נקודת העין של הדבר. לא אל היחסיות שיש לו בקונטקסט של דברים אחרים, אלא נקודת השורש. נכון? אני מסביר את מה שכתבת היטב בערך. בסדר, ידעתי שלא טועה. אבל בכל מקרה, רבי נחמן מציע במקום ידיעה, במקום ניתוח, במקום פענוח, הקשבה. הדרך לגעת באינסוף שנמצא בכל דבר, זה על ידי לבוא בלי דעות קדומות, בלי מושגים מונחים, בלי תפיסות עולם, לעשות מראה ולהגיד כל מה שייכנס פה אני מוכן לאתר למקום הזה. עכשיו השאלה הגדולה, למה זה יוצר חן? ומה זה החן הזה? מה זה החן הזה שבאמת יוצר את הדבר הזה? אז אני חושב שקודם כל אם נפענח את זה ברמה האנושית הפשוטה, לפני שנדבר על הקדוש ברוך הוא. הלא ברור שכשאני ניגש אל אדם ואני מדבר עם אדם, אני נמצא בעמדה כזאת של מלכות כלפיו, של הקשבה, של היעתרות מוחלטת למה שהוא, כמו שהוא. אז מה קורה שם בהתרחשות הזאת? הדבר הראשון שקורה שם, רבי נחמן מתאר אותו במקום אחר כשהוא אומר לגבי חן, ותראו איזה יופי, בפסקה 5 שם בליקוטי מוהר"ן, הוא אומר,
וזה בחינת נשיאות חן, בתורה ב' בתניין. בבחינת ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואה, שכל אחד ואחד נדמה לו כאומתו, כי זה הבעל תפילה ובבחינת דבר השם, שהוא השורש העליון, שכל הכוחות וכל צבא השמיים כולם מקבלים ממנו, ועל כן צבא השמיים וכל השרים העליונים, כל אחד ואחד נדמה לו כאומתו, היינו שהוא נושא חן בעיניהם, וכל אחד ואחד נדמה לו שהוא עוסק עמו לבד, כי כולם מקבלים ממנו. הוא מדבר פה על בעל התפילה, אני לא נכנס לקונטקסט הכללי של התורה הזאת, אני רוצה לדבר על משפט אחד. לשאת חן זה שכל אחד ואחד נדמה לו שהוא עוסק עמו לבד. אין עוד מלבדי. כשאני ניגש אל מישהו בשיחה אישית עם תלמיד, הלוואי ונזכה לזה, או בשיחה עם מישהו ברחוב שתופס אותי, אם אני מצליח להיות בבחינת מלכות, בבחינת הקשבה, בבחינה זאת שאני לא בא עם הדעות הקדמות שלי, בבחינה זאת שאני רוצה להבין אותו לא ביחס לאחר, לא ביחס אליי, לא ביחס לתפיסותיי, אלא הוא כמות שהוא, לאתר לו, או בשפה שרבי נחמן אומר, להיות עבורו מראה, אז מה קורה שם? קודם כל מה שקורה שם, זה שהאדם הזה שיושב מולי חווה, אם אני אשתמש בלשון המקסימה של רבי נחמן, שהוא עוסק עמו לבד, ששום דבר אחר לא מעניין אותי, רק אתה מעניין אותי, אין לי כלום בעולם חוץ ממך עכשיו. זה יוצר חן, זה החן שעליו רבי נחמן מדבר, שיוצר הקשבה, סיפור להמחיש את זה, סיפור יפה להמחיש את זה, כולם מכירים אולי את הסיפור הזה, כן? דיברנו על זה אמיתי אתמול, רב אריה לוין, שפעם תפס אותו איזה רב, אמר לו, תקשיב, אני משתגע ממך, אתה כל כך עסוק, אתה מגיע לנחם אבלים, ואתה נכנס, יושב 3 דקות והולך, אני מגיע שעה, יושב שם שעה, אחר כך כולם מדברים, רב אריה הראיה, רב אריה היה, עליי לא אומרים שום דבר, איך זה? אני שעה ישבתי אצלו, אתה 3 דקות. אמר לו, כמה פעמים הסתכלת בשעון? כמה פעמים כשישבת בשעה הזאת חשבת על מה הדבר הבא? אני הייתי שם 3 דקות, אני הייתי שם, אני הייתי איתו, ולכן נשאתי חן בעיניו, כן, בשפה של רבי נחמן, כי רק הוא היה שם. וזה נכון לגבי אדם, זה נכון לגבי סיטואציה, לגבי חפץ. אם יש פה מישהו עכשיו, נגיד, סתם לצורך העניין, שהוא יושב פה עכשיו ומקשיב ואומר, מה יהיה אחר כך, או וואי, אני בשעה 10 זה ייגמר, אני צריך לחזור הביתה, וזה, אז הוא לא נושא חן בעיניי. אומרת, לא בקטע רע, הוא לא נושא חן בעיניי, כי הוא לא נאתר עד הסוף, אני לא מרגיש שהוא עוסק עם מי לבדי עכשיו. אני מרגיש שהוא עוסק עם הרבה מאוד דברים אחרים. והדבר השני שקורה, עכשיו זה כמו שזה נכון לגבי אדם, זה גם נכון לגבי הכיסא הזה. זאת אומרת, כשאני עכשיו נמצא מול הכיסא הזה, למצוא את החן שבו, זה רק אם אני באמת יכול עכשיו לאתר לגמרי אליו, למה שיש בו מעצמו, מתוכו, לא מה ההקשר שלו, לא, אלא באמת, ובשביל זה צריך לבוא בעיקר באמת בהקשבה, לא בדורסנות, לא בתוקפנות, לא בניסיון להבין, לא בניסיון לפענח, לא בניסיון לחקור, בניסיון להקשיב. אני באמת, באמת רוצה להגיד שאני מאוד מאוד נזהר בהקשר הזה ולדבר עליך, כי אני יודע שזה יביך אותך, אבל באמת זה דבר שלמדתי ממך, כן? ההקשבה הזאת, כן? העמדה הזאת של ההקשבה. אבל אני רוצה לדבר על עוד דבר אחד בלבד ובואו לסיים, גם. יש פה עוד משהו, זה קשור גם ליוני, מה שאתה דיברת, על הפנים. כשאני בא לדבר איתך כמראה, אז כשאתה מדבר איתי, מה אתה רואה? אתה רואה את עצמך. אתה לא רואה אותי. זאת אומרת, אתה באמת רואה את עצמך. עכשיו, כשאתה רואה את עצמי, כן, כתבתי מילה כל כך, כאילו את המשפט הכל כך יפה מרון, הן בפניך משתקפים פתאום פניים. זאת אומרת, זה חן. זאת אומרת, זה חן שאני בא לדבר עם מישהו ופתאום בפניך משתקפים פתאום פניי. עכשיו, הרי ברגע שאתה תבקש ממני משהו, מאותה נקודה, נחמן אומר שהחן, על ידי החן מתקבלים כל הבקשות, כל התפילות, אתה תיאתר לי, לא בגלל שאתה אומר, הוא מתייחס אליי יפה, אתה תיאתר לי, כי לאתר לי זה לאתר לעצמך, כי אם ראית
את עצמך כשהסתכלת עליי, אני מבקש משהו, אתה מרגיש שהדבר, הדימוי הכי חזק שיכול להגיש את זה, זה בהקשר של זוגיות, ששם זה מאוד כך, כן? זאת אומרת, ההרמוניה הזאת, זאת אומרת, את מבקשת, כאילו, מה זאת אומרת את מבקשת? כאילו, את מבקשת, זה אני מבקש, אני מבקש, זה את מבקשת. החן יוצר אפשרות של היעתרות לבקשה מפני שהוא מסיר את החיץ שיש בין שני אנשים. אין יותר שני צדדים, אני מבקש ואתה המתבקש. זה כבר לא, אנחנו כבר ביחד. כשאדם מתייצב מול הקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא מסתכל על המציאות כולה וראה את האור האלוקי שבכל דבר, את השכל שהוא נאתר לזה, ועכשיו הוא עומד מול הקדוש ברוך הוא כביכול, הקדוש ברוך הוא כביכול רואה את עצמו באדם הזה. הוא רואה אותו מתגלה ומתגלה באדם הזה, בפני משה. כן, קשור מאוד למה שדיברת מקודם, זאת אומרת, כן? פני הקדוש ברוך הוא כביכול משתקפים בפני משה, וזה נשיאת חן, שהיא מאפשרת את קבלת הבקשה, כי כבר, זה כבר לא מבקש ומבוקש, זה רצון משותף, שפעם הוא מובע על ידי, פעם הוא מובע על ידו. ולכן נראה לי שלסיום אני אומר שהנקודה העיקרית של רבי נחמן בבקשת החן, בחיפוש אחר החן, זה באמת ההקשבה. זאת אומרת, יודעים את העולם, יודעים את השכל של כל דבר על ידי הקשבה. אני חייב להגיד בסוף, כדי לכבוש את המלכה עם הרמב״ם בבית, שרבי נחמן אומר בסוף, תדע לך שבדרך הזאת אתה מקבל גם את השכל שהרמב״ם מדבר. בסוף במראה משתקף גם הציור של זה שעמל על הציור כל הזמן. כי בסוף העמדה הזאת, שהיא עמדה אינסופית של קבלה, היא יכולה בסוף להגיע גם ל... אמת השכלית הרציונלית, בגלל שהיא אינסופית, בגלל שהיא מכילה גם את הדבר הזה. אבל העמדה הבסיסית שצריכה להיות כדי לאפשר את הדבר הזה, היא התרות אל החטא דרך הנון, שיוצר ביחד את החן של הפנים המשתקפות אחד אצל השני. אני אמרתי את זה מקודם, ואני אומר את זה שוב ככה לסיום, כל תודה לכם שהקשבתם. באמת יש פה איזה, אני שמח שהתלמידים נמצאים גם, שוב, מצד האמת, לשמוע. ופה במקום הזה אני קצת מובך, זאת אומרת, אם היה פה קהל חיצוני, היה לי יותר קל לדבר כאילו על משיק, כאילו השקה של הספר ושל... אז לכם אני מספר את זה עכשיו כאילו באמת לא כערב רשמי שאנחנו מדברים על... אספר לכם שאני מברך אתכם ביניכם לבין עצמכם, בחברות של חן כזאת, כמו שהייתה לנו ויש לנו, שבאמת התחושה העיקרית, אני חושב, זה ההשתקפות של הפנים בפנים. בעיקר הפנים שלי אצל רב דן, הפוך זה קצת פחות עובד, אבל אני עובד על זה עדיין, אבל באמת המקום הזה אני מרגיש שזה מתנה גדולה שיש אותה, אני מודה להשם על זה ש... יש לי אותה, ואני גם מברך אותה שתמשיך גם לכרך השני, ושאנשים ימשיכו, כשהם קוראים את הדברים שלך ורואים אותך ומדברים איתך, להמשיך לראות את פניהם בחן הזה.